כל לכבוד הוא לי לעמוד כאן בפורום הזה שהוא זר לי לחלוטין. אני קצת רוצה להוריד אתכם מהחלל והשמיים הרחוקים ששמענו עליהם בבוקר וגם מהרובוטים. אנחנו עכשיו נעסוק בבני אדם. ופרטיות, כידוע לכם, היא מאוד קשורה לאלמנטים אולי גנטיים, אולי לא, של התנהגות מינית. לרוב פעילות מינית בעיקר מתקדמת נעשית בתנאי פרטיות, ולכן הנושא של פרטיות ומיניות בהתעליה, ואני אנסה להראות כיצד מתפתחת או נמוגה הפרטיות, ולקראת הסוף נראה מה ההשלכות של זה על המיניות, ויש גם חלק נוסף שאפשר לדבר עליו בפאנל שבסוף יום העיון הזה. אז בואו נתחיל. שאלה מעניינת היא, האם המושג צורך בפרטיות הוא גנטי או מולד? אם הוא גנטי, אז אי אפשר היה להיפטר מזה. גם אולי בתהליך אבולוציוני של כמה עשרות אלפי שנים נוכל לרדת מהנושא של פרטיות וצורך בפרטיות. אבל אם זו תכונה נרכשת, אז מהיום למחר, בסדר גודל של כמה שנים או כמה עשרות שנים, נוכל להיות בעולם שאין בו פרטיות כלל. הדוגמה הזאת לקוחה מחוף סלבדור באיה בברזיל, וזו דוגמה צנועה. אנחנו רואים, הבחורה שמשתתפת שם לא כל כך מוטרדת מהנושא של פרטיות. אם אנחנו חושבים שהפרטיות היא גנטית, וכאן אני מתכתב שלא במכוון עם שתי הרצאות של הבוקר שגם הן ציטטו מספר בראשית, אז אם אנחנו חושבים שפרטיות היא גנטית, אז הנה לכם הרגע שבו בא אלוהים ועשה טריגר ושחרר את הגן הזה. פרופסור עדה יונת בטח יודעת להסביר את זה יותר טוב ממני, אבל יש כאן רגע שבו אדם וחווה נוגסים מהתפוח, ואז הם מגלים שהם למעשה ערומים, ואז הם שמים את עלי התאנה, ובזה התחיל הצורך לפרטיות, בהנחה שזה גנטי, ואז ייקח הרבה מאוד שנים עד שאלוהים ישלול מאיתנו את הגן הזה. אבל אם התכונה היא תכונה נרכשת, ואולי סביר להניח ככה, אז בואו נחשוב קצת על ההיסטוריה. במערה של אבותינו הקדמונים לא הייתה פרטיות. תלכו עוד קצת אחורה, גם לקופים עד היום אין פרטיות, אבל נלך קדימה. בשבט הנוודים הקדמון גם לא הייתה כל כך פרטיות, הם נעו בקבוצות קטנות. בכפר הקדמון היו אולי סככות ובתים, אבל גם כן לא הייתה פרטיות, בערך באותה רמה של השטטל היהודי. המושג פרטיות נכנס בכלל לשפה ביוון הקדומה, ביוון העתיקה, והמשמעות שלו שם הייתה הזכות לא להצביע בבחירות. כאן אנחנו מממשים את הזכות הזאת, כפי שראיתם בבחירות המוניציפליות האחרונות, ולא חושבים שזאת הפרטיות. אבל משם התחילה המילה מבחינת התפתחות השפה, והגיעה עד לאן שהגיעה. הפרטיות, כפי שאנחנו מכירים אותה היום, צמחה בכרך המודרני, יחד עם תהליך האורבניזציה, יחד עם תהליך ההסתגרות, ותרומה נוספת לכך הייתה, ושמענו את זה בהרצאת הבוקר התיאולוגית, שדתות מסוימות מטפחות את הפרטיות כאיזשהו ערך ששומר על חיי נישואים, על חיי מין, על התנהגות כלשהי, ומסתיים אפילו ברעלה שחלק מהאנשים נדרשות ללבוש. אבל מה קורה בימינו? אם התחלנו קודם מהכפר הקדמון, אז
אם התחלנו קודם מהכפר הקדמון, אנחנו עכשיו חוזרים לכפר הזה, אבל חוזרים בצורה גלובלית, לכפר הגלובלי. תסתכלו על בני הנוער, ילידי נניח 1990 ואילך, כבר לא כל כך בני נוער, הם כבר נולדו בחברה המערבית לתוך בית שיש בו אינטרנט ותקשורת ומחשב כמובן, והם חיים את פייסבוק, את הבלוגים, את הפורומים, את הטוויטר ששמענו עליו קודם, כחלק מהחיים היומיומיים שלהם. כמו שאנחנו נולדנו לתוך ארץ שהיו בה כבר מכוניות, והמכונית היא מבחינתנו חלק מחיי היומיום שלנו. ולכן כל השמות שאני הזכרתי ומופיעים כאן על המסך, אלה שמות של אויבי פרטיות. אלה שמות של אביזרים או טכנולוגיות שנלחמות בפרטיות. ולאן זה מוביל? שהדור שלנו, המבוגרים, שנקראים גם אימיגרנטס, מהגרים לתוך חברת האינטרנט, לא מבינים עוד מה קורה. ילידי 1990 בערך, סרקה 1990, אנחנו קוראים להם במחקרים שלנו natives. הם נולדו לתוך הסביבה הזאת, מבחינתם זה כמו שלנו נמצא מכונית ומטוס. ובואו נראה הדגמה באיזשהו סרט קצר של דקה. בואי, בואי. למדת על מבחן מחשבים? כן. כן? כן. איך קוראים לכפתור שמכניס דברים למחשב? אנטר. והכפתור שעושה רבע? ספייס. איך מוחקים אתרי אינטרנט שהיית בהם במחשב? מה? תענה לי כבר, תענה. מה אתה רוצה למחוק? לא רוצה לדחוק, אני סתם שואל באופן כללי. סתם אתה רוצה למחוק אתרי אינטרנט מהמחשב. אני לא רוצה לדחוק, אני סתם שואל. כן, את מבינה במחשבים, נכון? אבא רוצה למחוק אתרים. אני לא רוצה לדחוק, אני סתם שואל, מה זה עכשיו? כל דבר זה חקירה? אבל אדם יכול לשאול סתם בשביל לדעת? אז רגע, נקרא לך משהו. לא צריך. רובי. אבא שלי רוצה לדעת איך מוחקים אתרי אינטרנט מהמחשב. מה, תראי פורנו וכאלה? זה לדעת, זה. זה אחרי. זה אחרי. לא רוצה סתם, רציתי לעשות לך הפתעה, בסדר? רציתי לעשות הפתעה, לא רציתי שתדעי. איזה הפתעה? הזמנתי לנו חופשה, בסדר? הזמנתי חופשה, רציתי שזה הפתעה, הרסתם את הכל. תודה רבה לך ולך ולך. אני לא מאמינה, בקריבים? החופשה הזאת שרציתי בקריבים? כן, בקריבים. כן. מאמי, כל הכבוד, אחלה הפתעה. זה מה שעשית קודם. עכשיו אתה רואה לי חתיכת חרא, איך אני מזמין חופשה באינטרנט. אוקיי. הייתה לכם כאן הדגמה של זוג אימיגרנטס מול רביעיית נייטיבס, וההבדל התהומי ביניהם מבחינת איך הם חיים ואיך הם מרגישים, וזה מה שקשור גם לפרטיות. אגב, אותו מקרה מעציב שעכשיו נידון השבוע בעיתונות עם הפורנו והילדה המסכנה שנאנסה, הוא גם כן רלוונטי לזה, אני מניח שנדבר על זה בפאנל. עכשיו, התוצאה היא שערך הפרטיות הלך כמעט לאיבוד לטובת אותו ערך וירטואלי שנקרא חברתיות. כולנו חברים בפייסבוק ובטוויטר ועוקבים אחד אחרי השני, אבל זו חברות מדומה לגמרי, חסרת כל תוכן, ומה שקרה בפועל זה שאותם בני נוער שהיו בגילי בשעתו בורחים, יוצאים החוצה מהבית אחרי הצהריים ומשחקים כדורגל, היום נסגרים בחדר ומסתכלים בפייסבוק, והפייסבוק מבחינתם זה אותו רחוב או מגרש משחקים
שאין בו הורים ואין בו מורים, אפשר לעשות ככל שטובי נפשך. וכאן תמונה הנקודה. ואז נשאלת השאלה, איך העולם ייראה בעוד 20-30 שנה? אנחנו כאן בכנס מדברים על שנת 2050, אני חושב שזה קצת קודם. איך העולם ייראה בעוד 20-30 שנה כאשר דור ילידי האינטרנט, הנייטיבס, הם יהיו המחוקקים, הם יהיו המנהלים, הם יהיו חברי הכנסת, אולי לטובה, הם יהיו שרים, הם יהיו השופטים, התובעים, מובילי התרבות, הבמאים, הציירים וכל מה שקשור בזה, והם חיים עם תפיסה שונה לגמרי מאשר אנחנו. ואת זה אני רוצה להסביר במחקר מאוד קטן, מחקר מאוד גדול, אבל אני אסביר עליו קצת, שערכנו. המחקר נקרא פרקטיס, זה מחקר שנערך בחסות האיחוד האירופי, שנתן לזה גם הרבה כסף, 1,000,000 יורו, והוא נערך על ידי קונסורציום של 6, אחר כך ירד ל5 אוניברסיטאות, מכוני מחקר, בהנהגתה של אוניברסיטת תל אביב. והמחקר עסק בדיוק בשאלות האלה. כיצד, מהי התחזית הטכנולוגית? זה שמענו קודם מרועי לפני הפסקה, אבל כאן ברמה מאוד מקיפה של ננו וגנטיקה ורובוטיקה וכו'. לאן זה מוביל אותנו מבחינת השלכות על הפרטיות? מה הם הרלוונטיות של חוק ואתיקה, ובזה אני לא אגע כאן היום. ומה ההבדל בין מהגרים וילידים מבחינת תפיסת הפרטיות. אני לא אלאה אתכם בסטטיסטיקה, בסוף אני אתן לכם רפרנס לאתר באינטרנט, ששם תוכלו לראות עשרות טבלאות וגרפים, אבל רק תראו, זה גודל המדגם, למעלה מ-1,400 בני נוער, שזה הרבה, ב6 ארצות. כאן יש, הצבע הסגול זה כמה שעות ביום הם מבלים על יד מחשב, בבית, לא כולל סמארטפון וטאבלט, אלא מחשב בבית. שימו לב שמעל 4 שעות זה הצבע הסגול, המקום הראשון פולין, המקום השני ישראל, כנראה כן, זה לפני 3 שנים. כנראה אני מדבר, זה בלי סמארטפון ובלי טאבלט. כנראה שבפולין זה איזשהו אמצעי לברוח מהאימא הפולניה. אבל זה רק מראה כמה זמן, איזה חלק זה תופס מחיי בני הנוער. שימו לב למי מגלים את הסיסמה. יש כאן איזה סוג של סיסמה, אתם רואים שם בצד שמאל, ולמי הם מגלים אותה. מעניין הריבוע הזה כאן, שאונליין שופינג נותנים הרבה להורים. אותה ילד או ילדה שהיו הולכים עם האמא במרכז קניות ואומרים אמא תקני לי, אמא תקני לי, העבירו את האמא תקני לי, הנה הסיסמה ותקני לי. אוקיי? ועוד דבר שאני מכניס אותו כאן כי הוא חשוב לי להמשך, הרבה מאוד בני נוער מוכנים להחליף פרטיות בטובות הנאה כאלה צ'ופרים. למשל, הם נשאלו שאלה, אתם מקבלים צמיד כזה אלקטרוני ובכניסה למרכז קניות ויכולים לטייל במרכז הקניות והצמיד מקנה לכם כל מיני טובות הנאה. למשל, להיכנס בלי תור לכל מיני מקומות, לקבל 15% הנחה על כל מיני חפצים וכו'. אבל בעזרת הצמיד יודעים בכל רגע איפה אתם ומה אתם עושים ומול איזה חלון ראווה נעמדתם וכו' וכו'. מרביתם הסכימו. מסקנות מהפרקטיס, מהסקר, שקיימת סתירה בין התשובות לבין אופן ההתנהגות שלהם. שואלים אותם אם פרטיות חשובה להם, הם אומרים מאוד, בטח. אבל בפרקטיקה ההתנהגות סותרת לחלוטין את התשובות הערכיות,
והפתרון שמצאנו לזה הוא שלמעשה מה שהם חושבים פרטיות זה בכלל לא מה שאנחנו חושבים פרטיות. אצלם פרטיות זה הם עצמם פלוס הספירה הדיגיטלית שסביבם. זאת אומרת, אם אני בפייסבוק ובטוויטר, זה כאילו איזו ספירה וירטואלית שהולכת יחד איתי, והפרטיות היא בדבר הזה. מה שמחוץ לזה, זה אסור. אז זו תפיסה לגמרי שונה ממה שאנחנו רואים, וזה מוביל אותנו ויוביל אותנו כנראה לעולם ללא פרטיות בעוד 20-30 שנה. האם לטכנולוגיה החדשה יש השפעה מהפכנית על התנהגות חברתית בכלל והתנהגות מינית בפרט? ודאי, אנחנו תמיד יודעים שטכנולוגיה משנה התנהגויות. לא צריך ללכת הרבה אחורה, עד לשנות ה-60 וה-70, ולראות מה עשתה הגלולה להתנהגות כל האנושות בעולם המערבי לפחות, מבחינת יחסים לפני הנישואים, אחרי הנישואים, פולחן הפתולים ועוד כל מיני דברים כאלה. אז אין שום ספק שהאינטרנט, שכנראה היא מהפכה לא יותר קטנה מהגלולה, היא בפירוש נקודה סינגולרית בהתפתחות תפיסת הפרטיות בעולם. מהם הטכנולוגיות שמאיימות לנו על פרטיות? ננו-טכנולוגיה עם יצירת כל מיני דברים שיכולים להסתובב לנו בתוך הגוף וכל מיני מולקולות חדשות. גנטיקה ללא ספק, דגימות של DNA ודברים כאלה. רובוטים, ראיתם בבוקר, עשו לי את העבודה, אבל יש גם מה שנקרא סייבורג, זאת אומרת חיה או בעל חיים אמיתי, ביולוגי, שמרכיבים עליו איזשהו אביזר רובוטי, למשל דבורים שמרכיבים עליהן מצלמות, והדבורה מטיילת, מגיעה לאן שבני אדם לא יכולים להגיע ומרגלת. קוגנישן, מה שנקרא real time functional MRI, זה משהו ששמים על הראש, והוא קורא מחשבות, אולי לא ברמה של ציטוט משקספיר, אבל קריאת מחשבות תגובות. ונניח שמישהו יושב מול מישהי ומחזר אחריה, וכאן יש דבר כזה, וזה אומר לה, הוא סתם עושה עלייך דאווין. אז זה סוג הטכנולוגיה שאנחנו מתקרבים אליה. וכמובן טכנולוגיית מידע וכל המצלמות במעגל סגור שישנן היום בכל הערים, וכבר מגיעות עד כדי זיהוי פנים, ובקיצור הפרטיות אפסה מן העולם. אנחנו במחקר פיתחנו 5 תסריטים, אפשר לפתח הרבה יותר, אבל פיתחנו 5 תסריטים אפשריים לאן העולם צועד מבחינת הפרטיות. אחד הוא התסריט הזה שהיא נעלמת בלי שמרגישים. לאט לאט יש יותר מצלמות, יותר פעילות, יותר טכנולוגיה, ובסיכומו של דבר יום אחד נמצא את עצמנו בלי פרטיות וגם בלי שהרגשנו בזה. התסריט השני, עוצרים את הטכנולוגיה והעולם נשאר קפוא על מקומו. לא הגיוני. מעולם, מאז המלחמה באנגליה במכונות הטקסטיל, לא היה מקרה שהצליחו לעצור טכנולוגיה. התסריט השלישי, רוצים לשמר את הפרטיות אבל לא מסוגלים בגלל כל הבנפיטס והצ'ופרים והיתרונות והפינוק של בני האדם מהטכנולוגיה. תסריט רביעי, אי שוויוניות. מי שיש לו כסף יוכל לקנות יותר פרטיות, מי שאין לו כסף יהיה לו פחות פרטיות, זו פרטיות תמורת תשלום. ותסריט חמישי, פרטיות תפורה על פי מידה, כמו שכל אחד בונה לעצמו איזושהי מערכת, אחד רוצה דירה גדולה, שני דירה קטנה, אחד רוצה סחור, שני לא סחור, אחד רוצה בית, צמוד קרקע, אחד לא. אותו דבר, תהיה פרטיות מדורגת על פי בחירה. כמו שהיום כל אחד מאיתנו יכול גם לא לפתוח מינוי בפייסבוק, אם הוא רוצה. המחקר הציע לאיחוד האירופי עקרונות לשמירה על פרטיות. יש שם הרבה עקרונות, אני יכול לתת לכם רפרנס לאתר, תכף אני אעשה את זה.
אבל בעיקרון אחד העקרונות זה הזכות לסגור את הדלת, זאת אומרת להינתק מהחברה, לצאת מהפייסבוק, לצאת מהטוויטר, שבועיים לא לראות אף אחד, תנסו לראות אם אפשר להיגמל מדבר כזה, קשה מאוד, קשה מאוד. יש לי חבר ששכח את הטלפון שלו בהטענה בשדה התעופה של בוסטון וטס לניו יורק ונשאר שבועיים בלי טלפון. הוא אמר שזה יותר גרוע מלהיגמל מסמים, לא שהוא ניסה את זה, אבל זה בערך כך. עקרונות אחרים שחלקם דורש חקיקה זה הקונסנט, זאת אומרת, אני יכול לתת נתונים, אבל צריך לתת זכות להשתמש בהם. שקיפות, למה השתמשו בנתונים שלי? היום גוגל לוקחת כל מיני נתונים, איש לא יודע לאן זה הולך. ושמעתם שוב בהרצאה קודם, שגוגל עכשיו קנתה חברת רובוטיקה, ועם הנתונים, עם הרובוטיקה, מי יודע לאן זה הולך. מידתיות, אפשר לקחת נתונים, אבל כמה שצריך. Privacy by design זה דבר יוצא מן הכלל. היום כשמתכננים מטוס, לוקחים למשל את שיקולי הבטיחות שלו כחלק מתכנון המטוס. לא יתכננו מטוס בלי שבטיחות הטיסה תתוכנן ותיבדק לפני כן. אבל כשמתכננים מכשיר שפוגע בפרטיות, אף אחד לא חושב על זה. תארו לעצמכם שהמכשיר הזה שאני מחזיק ביד, שזה אויב הפרטיות מספר 1 בעולם, תארו לעצמכם שבזמן התכנון שלו, לפני 10 או 15 שנה, היו מכניסים אלמנטים שמסוגלים להגן על פרטיות. הוא היה נראה אחרת, אולי היה פחות יעיל ומועיל, אבל היו בו כל מיני אלמנטים שאפשר היה לבחור עליהם. היום מה עושים? שמים כאן 18 עמודים של חוקי הפרטיות, ואומרים תקרא את זה ותסמן וי למטה. מי כאן בעולם אי פעם קרא את כל העמודים של הפרטיות, למשל של פייסבוק או של... אף אחד. מסמן את הוי למטה כדי שאפשר להמשיך למסך הבא. Data Subject Control זה נשוא הנתונים יוכל לשלוט עליהם. לצורך מה לוקחים את הנתונים, ומה שנקרא meeting point, זאת אומרת, אני מסרתי נתונים למהלך מסוים או למשרד ממשלתי מסוים או משהו כזה, כל כמה חודשים אני אפגש איתם. הנתונים יובאו אליי ביוזמת מי שקיבל אותם, להגיד להם, היי, מה שלומכם, מה קורה איתכם, איפה אתם נמצאים, אתה רוצה לבטל אותם? בבקשה. meeting point עם... תודה רבה. זה במקום להגיד עוד 5 דקות, נגמור? תגמור עם חיוך. טוב. האמת שאני אפתיע אותך, אני חושב שאני אגמור קודם. איך עכשיו... בגלל האכסניה המכובדת הזאת הייתי מוכרח לשבץ כאן שקף על מיניות. אחרת בשביל מה הזמינו אותי? איך תראה התנהגות מינית בהינתן מה שחקרנו על פרטיות? תסריטים 1 ו-3, זאת אומרת שהפייזינג אאוט של הפרטיות, בלי שמרגישים, ותסריט 3, זה אם שמרגישים אבל לא רוצים לוותר על כל הגודיז. בהינתן תסריטים 1 ו-3, המיניות או יחסי מין או כל דבר שקשור בזה יהפוך להיות משהו בפרהסיה, כמו הקופים הגדולים, ללא כל הכבוד, כי פשוט לא תהיה ברירה. לא שרוצים את זה, לא תהיה ברירה. תסריט 2, להילחם בטכנולוגיה לא ניתן. רועי עוד ישנו כאן? לא ניתן להילחם בטכנולוגיה, נכון? זה התפתחות טכנולוגית, זה דבר כלכלי ויש הרבה כספים מאחורי זה, לא ניתן. ואם יצליחו אז מה שהיה הוא שיהיה, אבל אני לא מאמין בזה. תסריט 4, העשירים ייהנו מפרטיות והעניים יבצעו יחסי מין בפרהסיה. גם כן אפשרות. ותסריט 5,
דרגת הפרטיות תיקבע על פי רצון בני הזוג. יש כאלה שהם יותר אקסיביציוניסטים, יש כאלה שהם יותר אינטרוורטים, ואיש איש כרצונו, או זוג זוג כרצונו. זה אולי התסריט היותר רצוי, אבל לא נראה לנו שהעולם הולך בכיוון הזה, ואותה חבילה של המלצות שהוגשו לאיחוד האירופי מדגישות גם את החקיקה הנדרשת וגם את החינוך שצריך לאותם בני נוער, לאותם נייטיבס, כדי להוביל אותם בכיוונים האלה ולא בכיוונים נוראים. וזה שוב מביא אותנו לפאנל שיהיה אחרי ההרצאות ולאירוע הנוראי הזה שמדובר עליו עכשיו בעיתונות. כאן יש לכם כמה מקורות, ומי שרוצה לראות את המחקר, הוא מופיע בכתובת האתר שמופיעה שם למטה בשורה השלישית. ואם כבר מישהו עשה כאן פרסומת לספר, לי קצת קשה לעשות פרסומת לספר שיצא ב-2001, אבל אז זה היה ספר עתידני, היום זה ספר היסטורי. אז תודה רבה לכולכם.